כוזרי, שלום. פסקה קד. אמר הכוזרי, הרי יהודי זולתכם יותר חזקים ויותר שמינים מיהודיכם. הגויים מבטיחים עולם הבא יותר שווה מהעולם הבא שאתם מבטיחים. כלומר, דיברת קודם הרבה על העולם הבא. שיהודו של האדם בעצם זה העולם הבא. העולם הזה הוא בעייתי מאוד. העולם הבא מלא דבקות אלוקית. אדם נעשה אלוקי, דבק בשם, ואז הוא לא כל כך אכפת לו מהמוות. ודאי. ודאי שצריך לחיות. ודאי שאנחנו פה בעולם הזה ואסור להתאבד. אבל העולם הזה לעומת העולם הבא הוא מעט מאוד. גם בספר מסילת ישרים, העולם, אדם נברא בשביל להתענג על השם. ואיפה הוא מתענג על השם? בעולם הבא. לא בעולם הזה. בעולם הבא, דביקות אלוקית, התרוממות, אוכלו, דביקות בשם. זה העולם הבא. ואתה אומר, הנה, מי שפוגש נביא, בלי הסברים, בלי דיבורים, הוא רואה את הנביא, הוא נעשה בעצמו רוחני, וברור לו שיש עולם הבא, ומתוך כך ברור לו שהתורה היא אמת, העולם הבא אמת, העולם הזה הוא מעין עולם הבא. תראה עולמך בחייך. זה מה שאמרת לי קודם. אבל הגויים, הם מבטיחים עולם הבא הרבה יותר מכם. הרבה יותר חזק, יותר שמן. המוסלמים אומרים, יהיה לך שם הרבה נשים, יהיה לך שם הרבה אוכל. אז ואתם מבטיחים עולם הבא דל? אז משהו פה לא ברור. זה, אם אתה תופס אותנו על ידי העולם הבא, בעולם הזה, אז הגויים הם תופסים אותנו יותר חזק מכם. אמר החבר, אבל הם כולם אחר המוות.
ואין בחיים מהם דבר. ולא דבר שיורה אליהם. הם מדברים על העולם הבא, אחר כך. אנחנו מדברים על העולם הבא, פה. גם פה, גם שם. אבל הם לא מדברים על העולם הבא פה. הם לא אומרים עולמך תראה בחייך. בשבילם העולם הזה, זה זבל. הוא לא שווה כלום. העולם הזה. אז הם מנחמים אותך. יהיה עולם הבא. הם כולם אחר המוות. ואין בחיים מהם דבר. שום עולם הבא בעולם הזה. ולא דבר שיורה עליהם, שום הוכחה. שיש עולם הזה בעולם ה... עולם הבא בעולם הזה. להבטיח דברים רחוקים. הרוצה לשקר מרחיק עדותו. אנחנו מדברים על עולם הבא פה. גם שם, גם פה. מתוך הפה, שם. נגיד הנביאים, הנביא, הוא כבר... מקרין עולם הבא, פה. אמר הכוזרי, יתר על כן, אתה צודק. אני אוסיף על דבריך. לא ראיתי אף אחד מן המאמינים באותם היהודים של הנוצרים ושל המוסלמים שמשתוקק למהירות בועם. אם העולם הבא כל כך טוב, אז למה הוא לא ממהר להגיע לעולם הבא? הם לא ממהרים. עד רבה, אילו היה יכול לדחותם ולאחרם 1,000 שנים ולהישאר אסור, קשור, בחבלי החיים לזאת המסכנות ומה לעולם היה בוחר בזה. הוא לא מתלהב מהעולם הבא. הוא אומר, עולם הבא, יש הרבה אוכל, הרבה שתייה, הרבה, הרבה, הרבה. אבל הוא מעדיף את העולם הזה. אבל העולם הזה מסכן, מעדיף פה. כלומר, הם לא כל כך מאמינים בזה. הם לא משוכנעים. אבל הנה היום, אבל זה, אדם אומרים לו, אתה תהיה שהיד, וכולו. אז הוא מתאבד. כן. לא שמתי לב. אם זה כל כך מדרגה עליונה להיות שהיד, אז למה המנהיגים הם לא שהידים? למה הקדים, השופטים הם לא שהידים? למה האימאם הוא לא שהיד? למה כל המנהיגים שלהם הם לא שהידים? אלא שולחים מסכנים? לפעמים ילדים. מעניין, אה? אנחנו אומרים, חשוב ללמוד תורה. הרבנים אומרים ללמוד תורה. אז למה אתם לא לומדים תורה? אנחנו לומדים מהבוקר בערב. מה זה לומדים? אה, נכון. אלא יש בן אדם, הוא מסכן. הוא מיואש בעולם הזה. טוב, נו, תתאבד, אולי שם יהיה יותר טוב. או שהוא פגע בכבוד המשפחה. נהרוג אותך. אם אתה לא רוצה שנהרוג אותך, תתאבד. תתאבד, יהיה לך כבוד. אם לא נהרוג אותך, למה אתה בוחר? בסדר, אני אתאבד. מסכנים! באיראן, מלחמת עיראק, לא זוכר, שדות מוקשים, התפיסו 1,000 מיליון מפתחות מפלסטי,
תלו לילדים, אמרו, זה מפתח לעולם הבא. רוצו, בשדה מוקשים, התפוצץ על המוקש. זהו. מרמה ילדים קטנים. אבל זה פיזר איברים לכל הכיוונים. זה לא אסתטי. לקחו את הילדים, שמו בשמיכה, גלגלו. אז הוא מתפוצץ. זה נמבה בשמיכה. אם זה מדרגה כל כך גדולה, אולי תרוצו אתם בשדות מוקשים? אולי תתגלגלו אתם בשמיכה? מה אתם שומרים ילדים שאפשר לספר להם סיפורים? מעניין, אה? הם העדיפים יישאר פה. אבל שם תקבל 70 בתולות ויגבר גנים. עדיף בתולה אחת על היד מאשר שתי בתולות על העץ. הם לא משוכנעים, כן? ודאי יש נביאים. אתם לא מאמינים להם? אין, לא כל כך. שהנביא ישעיד, אוקיי? אמרתי. שזה שמדבר במסגד, שהוא יהיה. אוקיי? ולכן... זה שני דברים. הם מדברים על העולם הבא. לך תוכיח. אנחנו מדברים על העולם הזה. מה בעולם הזה? רגע, נסביר. ב' הם לא כל כך משוכנעים. הכומר, הוא חי בכנסייה עשירה, ואומר, אשרי העניים. העולם הבא שייך להם. אדוני הכומר, אני מאוד אוהב את הכומר, ואני רוצה שיהיה לכומר עולם הבא. אז אולי הכומר ייתן לי את כל הכסף שלו, ולכבודו יהיה עולם הבא, זה שווה יותר. כנסייה עשירה, הכומר לבוש בגדים יפים. והוא מסכן, הוא בגדים קרועים. קושי יש לו מה לאכול. זה כבוד תלמידי חכמים, לתת לו עולם הבא. לדבר. לדבר זה קל, אשרי עניים. אז תהיה אתה עני. בסדר? אמר החבר, ומה אתה חושב? ומי שרואה המעמדים הגדולים המלאכיים. אבל אנחנו ראינו פה דברים מופלאים. מתן תורה ומלא ניסים במדבר. ומלא נביאים. אנחנו ראינו, היינו שם. היינו במעמד הר סיני. ובעוד מעמדים. הר סיני זה הכי גדול. היינו בקריעת ים סוף. ראתה שפחה לים אשר לא ראה חזקאל בן בוזי הנביא. והיינו במדבר 40 שנה, וראינו דברים מופלאים. כל כלל ישראל, לא בודדים שבאים ומספרים סיפורים, לך תדע אם זה נכון. מה אתה אומר על זה? מה אני אומר על זה? זה משהו אחר. הוא בלי ספק מתווה שתתיד נפשו על הפרידה מחושיו, ותימשך הנעתה באור ההוא, וזהו, מי שמתאבא המוות. אני חושב שהוא ירצה למות.
לא יראה אני אדם וחי, אני מוכן למות. ככה הגיוני. הוא טעם מעין עולם הבא. אז הוא רוצה את כל העולם הבא. ככה נדמה לי. אומר המלך הכוזר. כי הוא יודע שזה אמת. הוא טעם מזה פה קצת. אז הוא רוצה הרבה. ככה נדמה לי, אומר המלך הכוזר. לא כמו הנוצרים והמוסלמים לא טעמו פה כלום. לא ראו אף פעם כלום. אבל מוחמד סיפר שהוא סיפר. הוא סיפר שהוא פגש את המלאך גבריאל, ואז ואז. מי אומר שזה נכון? וגם אם זה נכון, אני לא פגשתי. מה זה עושה לי? אבל פה הייתי בנוכחות מלאכים. זה משכנע. אז בוודאי הוא ירצה למות. עכשיו אתה טועה. אמר החבר, אבל יהודינו ידבקין בעניין אלוקי בנבואה ובמשק קרוב לה, והתחבר העניין האלוקי בנו בהשגחה, באותות ובמופתים, פה. העניין שלנו זה דבקות אלוקית, פה. להתחבר עם העניין האלוקי, פה. אותות ומופתים, פה. מה זה, אתם לא מאמינים בשם? ודאי אנחנו מאמינים בשם, כשנגיע לשם, נגיע לשם. אנחנו רוצים פה. ויתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים פה. רש"י בשם חז"ל, אטייל עמכם בגן עדן פה. מה למעלה אין גן עדן? יש גן עדן שם. אבל עכשיו מדברים על גן עדן פה. למה פה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה קידוש השם בתחתיות הארץ, וביקש שתהיה לו דירה בתחתונים, הוא רוצה שהארץ תאיר מכבודו, הוא רוצה גילוי כבוד השם פה, לא רק איפה שיש מלאכים בשמיים. על כן, אין נאמר ונשנה בתורה שאתם אם תעשו את המצוות, את המצווה הזאת תביא אתכם אחר המוות אל גנות והנאות שם. לא כתוב. תביא לי פסוק אחד בתורה. אם תקיימו מצוות, תגיעו לגן עדן שם. עולם הבא שם. אין פסוק כזה. מה זה אין גן עדן זה? מה יש? אבל זה לא מה שכרגע עומד לפנינו. לכן לא כתוב בתורה עולם הבא. קושיה. אבל זה לחז"ל כתוב עולם הבא. זה נכון. יש לו חלק כלום הבא, יש לו, אין לו, יש לו. זה משהו אחר. היינו בגלות. הגלות זה נורא ויום. אי אפשר לומר לנו. הגלות זה נפלא, נפגשים. עם אור השם. איזה אור השם? מה שאומר הקדוש ברוך הוא? זה פוגרומים, מחנות השמדה וגירושים. זה גיהינום. טוב, תראה, זה נכון, זה גיהינום. אבל יהיה לך עולם הבא. עכשיו ניחמת אני. אבל בזמן בית ראשון היה פה גן עדן. פה! שיר השירים, אשר לשלמה, ישקים, שיקות פיו, היה פה גן עדן. גם גן עדן גשמי, גם גן עדן רוחני. וישב ישראל לבטח, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, כל ימי שלמה, וזהב נחשב כאבנים. והזהב, יש פסוק אחר, כולו נחשב. סתירה. האם הזהב הוא שווה לאבנים, או הזהב הוא לא שווה כלום. סתירות כאלה נסתדר. כן. מה זה הפסוק? מה הפסוק?
נכון, בוודאי שיש עולם הבא. אבל, אבל כרגע ענייננו בעולם הזה. עולם הבא בעולם הזה. בגלות זה משהו אחר. העולם הזה קטסטרופה עולמית. אז מדברים, חז"ל הרבה עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. אבל פה מדברים עולם הזה. זה נכון, יש פסוק, מה רב טובך שכאן בדרך. אבל הוא לא כתוב בתורה. אין נאמר ונשנה בתורה. אבל זה בתנ"ך. ודאי זה בתנ"ך. אבל יש מדרגות בין התורה ונח. כן. נכון, הוא לא ראה את זה, אבל מיליונים ראו את זה. אתה שואל את השאלה הידועה, איך אנחנו יודעים שיציאת מצרים אמת, מתן תורה אמת, הליכה במדבר אמת, איך אנחנו יודעים? כי היו מיליונים של עדים. עד אחד, אולי הוא שקרן, שתיים, כן, שלוש, כן, כן, כן. באים לבית דין, אנחנו עדים, אנחנו עדים. אולי הם שקרן. אבל אתה לא יכול לומר, מיליון עדים הם שקרנים. איך אתה יודע שהייתה שואה? נעידה עם השטויות שלך. אנשים מספרים עם אחת התשומדה, הם משקרים. מיליונים משקרים. לא באמת. איך אתה יודע שהייתה מלחמת עצמאות? מה? אולי לא אתה, אתה היית? לא, אז אולי לא הייתה. אבל אחרים היו. אה, סתם סיפור, סיפור. לך, לך. היו מיליונים, אתה לא יכול לומר זה לא היה. אבל יש שמכחישים את השואה, גם אני יודע. גם מכחישים מלחמת יום העצמאות. זה לא שערבים תקפו אותנו מכל מדינות העולם. הם לא תקפו. לא. ככה הערבים מלמדים. ישבו בשקט. כן. והיו פה כמה ערבים פלחים מסכנים. מסכנים. והיהודים התנפלו עליהם והרגו אותם וזרקו אותם. מסכנים. זה באמת. אין להם בעיה לשקר ולהמציא דברים שלא היו. הם אפילו לא מודעים לזה שהם שקרנים. הם כל כך רגילים לשקר, שבסוף הם מאמינים מה שהם אומרים. זה סיפורי ג'וחה. ג'וחה ילד קטן, ערבי, נחמד. הוא מפריע. שתוק, הוא סקוט, ג'וחה. אבל הוא מפסיד אחד. ג'וחה, לך, לך, לך שם. שם מחלקים משמשים חינם. הוא רץ. רגע, אולי גם אני רוצה משמשים חינם, גם הוא רץ. על יד בית דנון יש אחד ערבי מוכר מטבעות, כל מיני דברים. הסתכלתי מטבע, כתוב פלסטין. ומה אתה רואה? שהייתה לנו פעם מדינה פה, פלסטין. הוא מאמין בזה או משקר? לא. הוא שיקר כל כך הרבה שבסוף הוא מאמין. לא הייתה פה שום מדינת פלסטין. הבריטים כתבו פלסטין. אז הם כל כך רגילים לשקר שבסוף משקרים את עצמם. מלחמת ששת הימים. הודיעו ברדיו, אנחנו מתקדמים, אנחנו כובשים, הכל בידינו. אנחנו בתל אביב, כבשנו תל אביב, וכולם האמינו. גנרל אחד הקשיב לחדשות, אמרו כבשו, כבשו, נכנס למחנה צה"ל, אמרו, אתה רוצה משהו? כן, כבשנו את זה. מעניין, תפסו אותו בבית הסוהר. האמינו לבלופים של עצמם. אמרו בחדשות בערבית שכבשו תל אביב. נשים זקנות בתל אביב, שרק ידעו ערבית, לא ידעו עברית, יצאו החוצה עם דגל לבן.
כי ערבים כבשו. אמרו לכם, כן, מה אני אגיד לך? אמרו ברדיו שערבים כבשו. כן? אז הם כל כך משקרים בסוף ומשקרים את עצמם. אבל עוד עכשיו מדברים דברים רציניים. אז מתן תורה, היו מיליונים, יציאת מצרים, מיליונים. אז אם היו מיליונים שיצאו מצרים, למה זה לא כתוב בספרים של ההיסטוריה של המצרים? כי הם שקרנים. מה, גם המצרים שקרנים? גם שקרנים. אשר פיהם דיבר שם אינם, הם מן שקר, הם שקרנים. אז זה לא נעים, כל הסיפור הזה. כל ספרי היסטוריה שלהם אלה שקרים. ואם אתם חושבים שאמריקאים לא שקרנים, הם גם שקרנים, אבל הם לא ערבים, בסדר, הם מקילים להיות שקרנים. טראמפ אמר לפני, עשו הסכמים, זה קרה הסכם פריז, לא זוכר, צריך לצמצם את התעשייה, לא למלא את האוויר, פסולת, שזה גורם להתחממות גלובלית ולנזקים עצומים לכדור הארץ. חתמו, בא טראמפ, אבל זה מצמצם את התעשייה בארצות הברית, ואת הפועלים, ואת הפרנסה. ביטל! אני לא חותם יותר. אבל מה עם ההתחממות גלובלית? אין התחממות גלובלית. אין. בסוף הביאו הוכחות שיש. יש! אבל זה לא קשור לתעשייה. משקר. גם הרוסים שקרנים. באום אמרו, למה אתם מכינים נשק גרעיני? אנחנו לא מכינים. תמונות. אז אנחנו כן מכינים. מה הבעיה? ניסה, הלך, הלך, לא הלך, לא הלך. הייתי נוסע מירושלים בהתחלה לחברון, מונית, מונית שירות ערבית, לא היו אוטובוסים, כל יום נוסע, כל יום, פעמיים בשבוע. טוב, הוא אומר, בוא, תנין לירה. אמרתי, לא, לא, זה לא תנין לירה, זה לירה נוס, זה לירה וחצי, לא? תנין לירה. פונה לכל הערבים במונית, כן, נהן, לירה, נהן, לירה. אבל יש לי פנקס הוצאות. לירנוס, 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 לירנוס. אמרתי, לא נכון, רשום פנקס לירנוס כל יום. הוא אומר, נכון, לירנוס. הוא ניסה לשקר, לא הלך, לא הלך. העיקר הוא ניסה, לפום צערה, לקיבל אגרה. יום אחד הערבי אומר לי, החבר שלך, He is clever, הוא חכם. הוא הצליח לשקר אותי. זה מעלה. שקרנים. רוסים שקרנים, אמריקאים שקרנים, אשר פיהם דיבר שב וימינם ימין שקר. החלטת כ"ט בנובמבר. מקימים מדינה. רוקדים, רוקדים. למד בנובמבר, האמריקאים אומרים, לא, לא מקימים מדינה. אבל אתמול אמרתם שכן. אתמול. היום זה היום, לא מקימים מדינה. איזה אכזבה ביישוב. נורא ביום, נשברו, ברחו. עשו אספה, דיבר הרב צודה. זה מאמר שמטיבות ישראל חלק א' על משמר העם. מה התחדש לכם? שאמריקאים שקרנים, זה חידוש? תמיד ידענו שכל הגויים פיהם דיבר שם. אבל יש פה זאת חידוש. גם האנגלים שקרנים. אמרו שהקימו לנו בית לאומי. בסוף אמרו לא. אבל אמרתם בית לאומי. לא, בית לאומי כן.
מדינה לא. אתה מוכן להסביר מה זה בית לאומי? בית לאומי. לא מדינה, שקרנים. אומר, הרב ציודה, האנגלים הם משקרים לאט. האמריקאים משקרים קצר ולעניין. אז זה יותר טוב. הם יעילים. האנגלים אומרים, כן נקים, לא נקים, כן נקים, לא נקים. שיגו אותנו. פחות האמריקאים אמרו כן, אמרו לא. משקר, קצר ולעניין וזה. שקרנים. אבל אנחנו לא שקרנים. היינו פה מיליונים, מיליונים. עינינו ראו ולא זר. אוזנינו שמעו ולא אחר. אבל, בכל זאת, אז מתוך כך, צריך להתגעגע לעולם הבא. לא. אנחנו רוצים קידוש השם בעולם הזה. מצוות בעולם הזה. והתהלכתי בתוככם בעולם הזה. מדינת ישראל בעולם הזה. ישיבה בעולם הזה. ושם אין ישיבות? יש ישיבות. איזה ישיבות יותר טובות? פה או שם? שם. אז אולי נעבור איזו ישיבה שם. פה. תלמיד יקר, אתה מועבר לישיבה שם. לא, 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 לא. נשאר פה. קידוש השם פה. בתחתיות הארץ. זה החידוש. ולכן התורה לא מדברת בפירוש על עולם הבא. ועל תחיית המתים. ועל הישארות הנפש. אלא פה. אחר כך הייתה גלות, גמרא, ייסורים נוראים, צדוקים, שמרו אין עולם הבא. הם אומרים אין עולם הבא. החכמים אמרו, יש עולם הבא. הנה הוכחה, הוכחה, נביא לך הוכחות, יש עולם הבא. הבנו. אבל הוא אומר, שאתם תהיו לי סגולה. אתם תהיו עם סגולה, פה. עם נפלא, עם עליון, עם קדוש. פה, ויהיה לכם לאלוהים מנהיג אתכם, פה. ויהיה מכם מי שייכנס לעמוד לפניי ויעלה לשמיים כאותם שהיו בנפשותיהם מתהלכים בין מלאכים. יהיו כאלה שיעלו למעלה. פה. הם יהיו פה ויעלו למעלה. הם יעלו למעלה אם הם פה. נביאים, אליהו הנביא, אבל הוא פה. יהיו מכם מי שיכנס לעמוד לפניו יעלה לשמיים, כשהוא פה. כאותם שהיו בנפשותיהם מתהלכים בין מלאכים, פגשו מלאכים. ויהיו גם כן מלאכים, מלאכים, מתהלכים ביניכם בארץ. פה, ותראו אותם, יחידים ומחנות, יעקב אבינו אמר, מחנה אלוהים זה. ויקרא שם המקום מחניים, מלאכים מחוץ לארץ, מלאכים מארץ ישראל, פה, מחניים. שומרים אתכם. המלאכים, ונלחמים לכם, ותתמיד הישארותכם בארץ המיוחדת למעלה הזאת. זה רק בארץ ישראל. אתם תישארו פה הרבה שנים, אלא אם כן יהיה חורבן, משהו אחר, עבירות. ויהיה הארץ הקדושה, ויהיו תלויים פוריותה, ושממונה, וטובתה ורעתה בעניין האלוהי, כפי מעשיכם. והם שמה תשמעו? גשם. לא תשמעו? לא גשם.
ונתתי להורים על קוש, וסבתא דגנך, כן לא. אתם תראו שריבונו שלם יתהלך איתכם. איך? תתנהגו יפה, ברכה. לא תתנהגו יפה, סתירה. אבל זה לא נעים סתירה. נכון, זה לא נעים. אבל זה מראה שריבונו שלם פה. ומה שיותן לך סתירה, זה לא מתוך שנאה. אלא כדי שנעשה תשובה. אז הוא נותן לנו סתירה. והיא העולם נוהג עניינו כמנהג הטבעי. אבל הגויים זה לא ככה. חוקי טבע שולטים. פה לא. זה ניסי. אתם שומרים מצוות? ברכה. עושים עבירות? אין גשם. כי ריבונו של עולם יתהלך בתוככם. חוץ מכם, אתם לא טבעי, כי אתם תראו, אם השראת השכינה ביניכם מפוריות ארציכם, הארץ ייתן את יבולה, וסדר גשמיכם, ואתם יורים על קוש וסבתא דגניך, שלא יעברו זמניהם, הצריכים להם, בעיתו יורים על קוש. כי אם הגשם בליף אחרי הזמן, זה לא מועיל. זרעתי, היו גשמי הנבטה, נבט, אין גשם, הכל מת. כי זה בא מאוחר, או בא לפני הזמן, עוד לא זרעתי. לא, גשמיכם בעיתם, שלא יעברו זמניהם וזרעיהם, וניצחונכם על אויביכם מביתי מספר. ירדוף 500 ועשרה, רבבה, מאה רבבה ירדופו, 500 ומאה רבבה. אתה לא רואה, זה ניסים. כי ריבונו של עולם מתהלך בתוככם, פה. כמובן, גם מעמדים, מלאכים, ודבקות אלוקית ובית המקדש. הגויים לא. מה שתדעו, בו, כי עניינכם אינו לפי חוק הטבעי, אלא רצוני, כפי רצון השם. לא רק חוקי הטבע, אלא רצוני, רצון השם. כמו שתראו, אם תאמרו, בשורת, ורעב, ורעב, זה מאוד עצוב, אבל זה סימן שהשם בתוכנו, והעולם כולו בשלווה, אחרים לא. אחרים עושים מצוות, אין להם שכר, עושים עבירות, אין להם עונש. אז אולי כדאי להיות כמותם? לא. החבר שלי, הוא לא בא לבית הספר, המורה לא צועק עליו. אבל הוא גם לא מחייך אליו. לא, מה אכפת לו? לא, עדיף שאתה בא לבית הספר. והמורה מחייך, ואם הוא צועק, זה לא טוב עדך שהוא צועק. שתעשה תשובה. אז גם כן תדעו כי ענייניכם מנהיג אותו דבר שהוא למעלה מן העניין הטבעי. ריבונו של עולם. וכל זה היה. זה קרה. היה חורבן ראשון וחורבן שני. וגם הייתה ברכה. ניצחנו בארץ ישראל כל האויבים. לפיכך, זו התורה שיהודיה מובטחים. מבטיחים לך בעולם הבא יהיה זה. איך אתה יודע? מי שנסע הוא לא חזר לספר. לא, כן, יוחד, איזה מוות קליני. עזוב, עזוב. שטויות. אבל בואו נאמרים על מה שקורה פה. יהודיה מובטחים. מה שהתורה מבטיחה, זה בטוח, זה מובטח, גם לטוב וחלילה לרע. ואין החשש שיופרו. ויהודי אותן המצוות, המטרות של כל המצוות, כולם כולל אותם עיקר אחד, אפשר לסכם כל המצוות במשפט אחד. והוא יחול קרבת אלוהים ומלאכיו.
נכון, זה מתאר צריכה, ביטור מלכוש וזה, אבל יסוד הכל. קרבת השם. פה. ומלאכיו. המלאכים. אותו דבר. מדרגות. ולפיכך, מי שיגיע למדרגה הזאת, לא יירא מכיליון. הוא לא מפחד למות. טוב המוות לחסידיו. הוא לא רץ למות. אבל הוא מפחד. מהמוות. וזאת התורה כבר הראתה לנו עין ועין. אז מה, אז הגויים לא יודעים כל זה? מה עשו הגויים? שהיו נבוכים. אמרו, התורה והנביאים זה זיוף. זה מה משה רבינו כתב את התורה? אחר כך מישהו כתב. זה לא ישעיהו כתב ישעיהו, זה לא ירמיהו כתב ירמיהו. ביקורת המקרא. גרמנים. לא, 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 זה. אחר כך כתוב. רבר כפול. כל התורה נופלת. כל אלוקיותה של התורה נופלת. ועוד רבר שני, היהודים שקרנים. כי הם אומרים ויאמר השם, זה לא השם? ישעיהו. אין ישעיהו. אין ירמיהו. אין, אין, אין. לכן, אותם החוקרים, גרמנים, אנטישמים, כדי להיפטר מאמיתתה של תורה, המציאו תיאוריות שלמות לומר שהתורה זה לא הנביאים כתבו, לא משה כתב וכל. אבל כל מה שהם אומרים, זה כאלה שטויות. חבל על הזמן להתייחס. אולי בפורים. פורים צריך קצת לצחוק. אפשר לצחוק ומשהו. כאלה שטויות. היו שני ישעיהו. מה מעניין למה היו שני ישעיהו? כי ישעיהו אחד הוא בזמן חזקיהו. חזון ישוע חתם ימי יותם אחזי חזקיהו, עוזיהו יותם אחזי חזקיהו בר יהודה, ואחר הוא בזמן קורש, עברו כמה מאות שנים. וכן, שני ישעיהו. המעניין, כן. לא, כי הוא מדבר על מה שקורה בזמן קורש. ומה התשובה? הוא היה נביא. אז הוא ידע מה יקרה עוד 200 שנה. אתם חושבים שהוא היה נביא? כבר שני ישעיהו. גם ישעיהו אחד אומר, יש שלום. וחיטטו חרבותם לעתים. אבל גם כתוב ישעיהו, ועמוס, ועבוס עמים באפי, ורומסים וחומתי, ומלחמה. אז יש ישעיהו אחד, שהוא שלום עכשיו. יש ישעיהו אחד, שהוא כהניסט. זה כבר ארבע ישעיהו. ויש ישעיהו אחד שאומר, שומר שבת מחללו. אז הוא ישעיהו דוס. שומר שבת. יש ישעיהו אחר שמדבר על צדק. אז הוא שמאלני. שישה ישעיהו. הגיעו לאחד עשרה ישעיהו. וישעיהו לא יכול להיות גם אוהב שלום וגם יוצא למלחמה. הוא לא יכול להיות גם שומר שבת וגם אוהב צדק. לא יכול. הגיעו לאחד עשרה ישעיהו. שאלו את ישעיהו מה הוא אומר על זה. אמר ישעיהו מצידי, מי ייתן כל עם השם ישעיהו? הוא לא כועס. איזה שטויות, איזה שטויות. חבל על הנייר. אבל לפורים זה בסדר. יש גם ביקורת התלמוד. ודאי, למה לא? גם הגמרא זה המצאות. ממתי כהנים נכנסים לאכול בתחומתם? מה זה נכנסים? הם טבלו, אז הם לובשים מכנסיים.
לכו, לכו. חבל להתייחס. לפורים אפשר קצת. כי אחרת התורה אמת. משה אמת. אז זה מאוד מביך אותם. אבל שיעורים. לאט לאט. גם הם יבינו שהתורה אמת. ומדי פעם יש גויים. כולל כמרים. לומדים, לומדים תנ"ך. משהו פה לא מצלצל טוב. ובסוף מתגיירים. כפר קטן באיטליה. סניקנדרו. זה הספר הזה. המורד הגדול. זה סיפורו האמיתי של דונאטו. המורד הגדול, מורד בנצרות שהצטרף לאמונת ישראל אחרי תהליך התבוננות ארוך. והכפר שלו, סניקנדרו. סיפור אמיתי. כמובן, זה כתוב בצורה ספרותית, בכל הוא. אברהם התבונן בידידיו, אילם משמחה ונהנה, נענע ראשו לא תסכמה. זה ברור ש... מתון היא הסנדלר, לא אהב לשמוע שיעורים על כתבי הקודש, והתקשה להתפלל, אבל היה בעל רגש בוער כלפי האל, לכן גילה במהרה שדי לו ללמוד פרקי תהילים בעל פה וכו'. בסדנה העלובה שלו, וכמובן כל זה, זה קוראים לזה נופך ספרותי, אבל הסיפור ביסודו הוא אמיתי. דונאטו. אחר כך עלו לארץ. לא כולם, אבל חלק עלו לארץ. התיישבו בגליל. בכפר אלמה. אז זה קורה לפעמים. זה נדיר מאוד. גויים קוראים את התנ"ך. אומרים, זה נכון. חבר'ה, זה נכון מה שכתוב פה. תראי. ומתגיירים, אבל אין הרבה. הכוונה גר אמת. בסוף יהיו הרבה. טוב. עד כאן היום פלוס סיפור בסוף. המילים באיטלקית. כתבתי אותם בעברית. בעזרת השכנה שלי, שהיא נולדה באיטליה. אז עשיתי רשימה, העברתי איך כותבים כל זה בעברית. טוב.